ממש כמשהו שהוא משנה חיים, באמת שינה לי את החיים. זה משהו שהוא ממשיך איתי ונשאר איתי ומאפשר לי, אני יכול להגיד, זה בכלל לא מהקורס, אני יכול לבד, אבל הרבה מהדברים זה ממש יצר את האפשרות הזאת. ואני גם זוכר שעוד לפני שהתחלתי, אסי אמר לי, אני לא יודע אם אתם מכירים את אסי, אתם תכירו אותו, הוא אמר לי, שאלתי אותו, מה יכול לעזור לי הקורס? אני ניסיתי את זה וניסיתי את זה. אז הוא אמר לי, בפשטות, אולי זה יכול לעזור לך לאהוב את עצמך טיפה יותר. ווואלה, זה עשה את זה. יותר קל לי להתאושש מדברים שפחות נעימים לי בעצמי. כמו אפשרות להיות האני שאני רוצה להיות. להגיע למקומות מול עצמי הרבה יותר אינטימיים. גם עם הסביבה, עם הבת זוג, עם הילדים, עם החברים, כי אני מכיר את עצמי יותר. והתובנה שיש לי עד היום מהדבר הזה, זה שאני כל הזמן משתנה. וזה בסדר. תודה.